עדן, אני חייבת להגיד שאני נפעמת, את כבר אחרי שלושה סטים, ואת לא מקטרת, זה אומר שאת מרגישה טוב. בשבוע איזה? תכף 30. לא, למה לקטר? מה זה? זה עבודה שלי, אני נהנית ממנה. זה חלק מהעניין, צריך ליהנות מזה. אחרת זה לא מצטלם טוב. וזה שסוף סוף באת, הללויה. הללויה בהחלט. חיכינו לה הרבה. עשיתם משהו או שפשוט ביקשתם? לא, לא. התפללתי חזק, בטח. זה לעשות הכי הרבה, זה להתפלל, זה מה שעשיתי. את מצטלמת להמון תוכניות, ספרי לי מה את עושה בערוץ 24. אז בערוץ 24 אני עושה תוכנית עם עודדי, זה נקרא טובים משניים, זה שידור חי. אנחנו נורא נהנים שם. תהנה כזה מתחת לשולחן ביתות. הפעם היחידה שבעטתי בו מתחת לשולחן, זה היה ממש לפני כמה ימים, שראיתי שהמטפלת מתקשרת, והיא בחיים לא מתקשרת באמצע שידור, ואז נלחצתי וכאילו בעטתי בו מתחת לשולחן, וכזה סימנתי לו עם הגבה. שיסתכל על הטלפון שלו, הוא ראה שזה מטפל, פשוט סגרנו את האייטם. טוב, אז עכשיו אנחנו נראה קליפ, בואו, מה, מוזיקה, ערוץ 24, וזה היה הפעם היחידה. מה קרה עם המטפל? היה לנו הצפה בבית. כל מה שאתם רוצים לדעת על עדן בנוסף, מה היא חולמת, מה היא מייחלת לעצמה ורגעים שמהווים עבורה את תמצית האושר, תוכלו לקרוא המדור שלי מתלבשים מאלף עטב במגזין סוף השבוע של ישראל היום. עדן, תודה מותק. תודה לך. Where to start? Or start?